שוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. יש במדרש, גם מופיע בגמרא, בירושלמי, שכש אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, שבני ישראל יתנו מחצית השקל, אז אמר משה רבנו, התקשה בזה משה רבנו. התקשה. מה קשה? קחו מחצית השקל, תתנו, מה? משה רבנו, חכם מכל האדם, מה מתקשה? יודע את כל התורה כולה, מה התקשה משה רבנו? אז הרב ראיתי כתב, עליו השלום, כתב כתוב, שכתוב על המחצית השקל, שזה מחפר על עם ישראל. ולקחת את כסף הכיפורים מאת בני ישראל, ונתת אותו על עבודת אוהל מועד, והיה לבני ישראל לזיכרון לפני השם, לחפר על נפשותיכם. אמר משה רבנו, ריבונו של עולם, איך יכול להיות שמחצית שקל תחפר על חטא העגל? איך יכול להיות? חטא העגל, כל כך נורא. התקשה משה רבנו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוציא מטבע של אש. ואמר לו ריבונו של... אמר רבי מאיר, נטל הקדוש ברוך הוא כמין מטבע של אש מתחת כיסא הכבוד, והראה לו למשה, ואמר לו, זה ייתנו. כזה ייתנו. זה ייתנו, וזה פותר את הכל. אז יש פירוש של הרב עליו השלום, נשמע כמו פירוש חסידי, אבל כך הרב היה מסביר, אומר, מה זה מטבע של אש? מה, אנחנו יכולים לתת מטבע של אש? נותנים מטבע של כסף, אפילו לא זהב. מה זה מטבע של אש? אמר הרב, אני רוצה שתיתנו את המטבע בהתלהבות, באש, בחום, מהלב. לא ככה, הסתבכתי, צריך לשלם, טוב, תוציא את זה בכאב מהכיס, תן את זה בכאב לגבי או לעני או למי שאתה נותן. תן את זה בחום, תן בשמחה, תן במור... אגב, ככה גם הלכה. הלכה אומרת שאדם צריך לתת צדקה במאור פנים, לא חלילה בעיצבון. כתוב, יש מתחינו לאביו לרחיים ומנחילו עולם הבא, ויש מאכילו לאביו לפסיון ונאכל גיהנום. יש שמאכיל את אבא שלו אוכל הכי טעים, אבל בפנים חמוצות, שם ירחם. ויש שהולך ומטריף, לוקח את אבא שלו ואומר לו, תעבוד במקומי ואני אלך במקומך לעבודת המלך ומנחילו חיי עולם הבא. השאלה היא באיזה הערת פנים עושים. היה אומר הרב, לא רק לעני אתה נותן בשמחה ובהערת פנים ובמילים טובות ומפייסור ומעודד אותו ומחזק אותו, אלא גם את מחצית השקל שאתה נותן לצדקה לבית המקדש, תן את זה בחום, תן את זה בהתלהבות. ויש לזה דבר מעניין. יש פירוש של רבי יונתן אייבשיץ, מביא אותו בעל הבן איש חי, פירוש פלא פלאים, פלא פלאים. אנחנו עכשיו נמצאים בערב ראש חודש אדר. וכתוב שבאחד באדר משמיעים על השקלים. קראנו בשבת פרשת שקלים, להכין אותנו לקראת. אחד באדר, זאת אומרת בראש חודש אדר, היה יוצא כרוז ואומר, תתכוננו לתת שקלים לבית, למה באחד באדר? יש לזה כמה פירושים. פירוש אחד, כי כתוב ש30 יום קודם החג מלמדים את הלכות החג, נכון? אז מתי זה זמן התרומה? מתי זה זמן שבו צריכים כבר לתת שקלים? באחד בניסן. אחד בניסן זה 30 יום לפני כן, זה על אחד באדר, לכן אחד באדר. אבל בירושלמי כתוב שהסיבה היא כי באחד בניסן
זה תאריך שבו הוקם המשכן. והקמת המשכן זה לא אירוע חד פעמי, אירוע לשעתו, אלא זה אירוע שטבוע בזמן, לדורי דורות. וכדי שאנחנו נזכור את הקמת המשכן, את השראת השכינה שבאה בעקבותיו, את ברכת כהנים שבאה בעקבותיו, ואת העבודה שבאה בעקבותיו, אנחנו כל שנה באחד בניסן מתחילים להקריב קורבנות מכסף חדש. גם אם נשאר כסף בקופות של בית המקדש, לא משתמשים בו לקורבנות, כל שנה חדש והווה תרומה מתרומה חדשה. זאת עולת חודש בחודשו לחודשי השנה, תתחדש ותביא תרומות חדשות. כן? אז לכן, מכיוון שבאחד בניסן מתחילים תרומה חדשה, 30 יום קודם באחד באדר משמיעים על השקלים. בגמרא כתוב, אמר ריש לקיש, למה באחד באדר משמיעים על השקלים? גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם, שעתיד המן הרשע לשקול שקלים על ישראל. כתוב שהוא אמר, 10,000 כעיקר כסף, אשכול על גנזי המלאכה להביא, על ידי עושי המלאכה להביא לגנזי המלך. 10,000 כעיקר כסף זה הרבה. אנחנו בפרשה נקרא שבני ישראל הביאו 600,000 אנשים מחצית השקל, ועוד 600,000 אנשים, וזה הצטבר ל100 כיכר כסף. ועוד 1,750. אבל עיקר ה600,000, 600,000 מעם ישראל יצא 100 כיכר. הוא מביא פי 100. פי 100 מכל עם ישראל. פי 100. אז אומר המקשה רבנות אייבשיץ, מה זה מועיל? כי ממה נפשך? אם אתה עושה את החשבון מאז שהוא קם בית ראשון, אז יש הרבה יותר. בית ראשון עמד 410 שנים. ואם אתה מחשב מתחילת בית שני, אין שמה. עוד לא קם הבית, הרי בזמן אחשוורוש, הבית לא היה, אז הוא אומר, רבי נתן אייבשיץ, אז איך זה, איך הקדימו שקליהם לשקליו? והוא מסביר פירוש פלא פלאים. אבל בשביל להבין את הפירוש, הוא לא צריך רגע להחזיק ראש. קודם כל צריך לזכור, איך היה התהליך. התהליך היה ש... הגזרה של המן הייתה בשנת 12 למלכותו של אחשוורוש, נכון? בשנת 12 למלכותו מפיל פור הגורל בחודש ניסן, י"ג ניסן, ויוצא לו בגורל י"ג אדר, זאת אומרת 11 חודש יותר מאוחר. אז בי"ג אדר לשנת 13 למלכותו של אחשוורוש היה אמורים חס ושלום להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. ובאותו יום הנהפוך הוא, התהפכו היהודים עליהם והיכו אותם 75,000, זה היה בי"ג אדר בשנת 13 למלכות אחשוורוש. בסדר? עד כאן ברור. אבל באמת, כל התהליך של אחשוורוש, כתוב בספר עזרא, אחשוורוש היה מלך אחרי דריווש הראשון, שמלך בערך שנה, ואחרי כורש, שמלך בערך 3 שנים. כן? בסך הכל 4 שנים שניהם, כן? ביחד. כורש, בשנה הראשונה למלכותו, מכריז ואומר, לכו תבנו בית המקדש. כך אמר לי השם, כה אמר לי השם אלוהי השמיים, מי בכם בכל עמו, השם אלוקיו עמו ויעל, לבנה את הבית השני. הם מתחילים, עולים 42,000 יהודים, מתחילים להקים את הבית השני, הסיפור ידוע, מתחילים ככה בשמחה, אבל מהר מאוד זה מתהפך לבכי. למה? הם זוכרים את הבית הראשון, איך היה בגדולתו, והם מתחילים לבכות, ואז כל המסתינים המקטרגים, סבלת החורנית, טוביה עבד העמוני, גשם הערבי, הם כותבים מכתב לקורש, וקורש אומר, תעצרו את הבנייה. הם עוצרים את הבנייה של המקדש, רק מייסדים אותו, אבל
היו איתם שלושה נביאים, חגי, זכריה ומלאכי. אומרים להם חגי, זכריה ומלאכי, למרות שבית שההיכל עוד לא בנוי, מותר לכם להקריב קורבנות. וכל ימי קורש וכל ימי דריווש, ארבע שנים הם מקריבים קורבנות. יש מזבח, ההיכל מיוסד, יש הקפאה על הבנייה של ההיכל, והם עובדים, בבית העובדים, מקריבים קורבנות. אם יש קורבנות, יש מחצית השקל. ארבע שנים נותנים מחצית השקל. מת דריווש, עולה אחשוורוש. בתחילת מלכות אחשוורוש, כותבים כתב שטנה על יושבי יהודה וירושלים, רחום בעל טעם, שימישי ספרה, כתבו איגרא חדתא על ירושלים, לארתחשסתא מלכה כנען, זה אחשוורוש. הם כותבים לו מכתב, דע לך, העם הזה זה עם מסוכן, והעיר הזאת ירושלים היא קיריה מרדתא, היא עיר מסוכנת. אם אתה תרשה להם לבנות את הזה, את המקדש, יהיה חורבן, ואם ימשיכו לעבוד בבית המקדש, יהיה אסון. אני אקרא לכם את כל האיגרת, ואז אחשוורוש מוציא צו להפסיק את הקורבנות בבית המקדש. ובמלכות אחשוורוש, בתחילת מלכותו, בתלת עבדת בית אלהדי בירושלים. בתלה העבודה בבית המקדש שבירושלים, ועבת בתלה הייתה בתלה עד שנת תרתן למלכות דריווש מלך פרס. עד השנה השנייה דריווש, 18 שנה, הייתה הקפאה של הבנייה, של העבודה. העבודה הייתה הקפאה 18 שנה, ובנייה הייתה, והקרבת קורבנות הייתה הקרבה של 14 שנה. כן? באותם 14 שנה, היהודים למעשה, אין שום טעם שיביא מחצית השקל. למה? אין קורבנות, אין מקדש, אין כלום. אבל כמו היום, עם ישראל מלא התלהבות של קדושה ושמחה להשם יתברך. הם אומרים ריבונו של עולם, למרות שאין, אנחנו נביא. ומשנת אחת לאחשוורוש, שבטלה העבודה בבית המקדש, ממשיכים עם ישראל כמו ארבע שנים קודם, לתת מחצית השקל. עכשיו פה עושה חשבון הרבי נתן אייבשיץ, דבר מאוד מעניין. הוא אומר, כאשר אחשוורוש בתחילת מלכותו ביטל הבניין, היו רשאים להפסיק מלהפריש שקלים. אבל הם לא רק שהביאו שקלים, הגמרא אומרת שהם היו שוקלים דרכונות. מה זה דרכונות? דרכונות זה פי ארבע ממה שהם צריכים. לא מחצית השקל, שני השקלים. שני שקלים של פעל, תבינו, בהגדה של פסח אנחנו אומרים, חד גדיה דזבין אבא בתרי זוזה, נכון? שני זוזים. שני זוזים זה מחצית השקל. הגמרא מסכת ברכות אומרת שבזוז אחד אתה יכול לקנות כבש. זה לא שהזוז, זה לא שהכבשים היו בזול, והזוזים היו ביוקר. מחצית השקל זה סכום שאתה יכול לקנות בו שני כבשים. או כבש אחד משובח. חד גדיה, דזה בינה בבית רזוזה. כבש משובח שעולה שני זוזים. כן? הם מביאים דרכונות, זאת אומרת, פי ארבע ממה שהם צריכים. למה? כי לא היה מי ש... לא היו הרבה עולים, היו מעט עולים. אז כל אחד התגייס ונתן משלו פי כמה. למרות שלא היו חייבים. אומר חברות הגמרא, מנה של קודש כפול היה. אז הוא אומר, תעשה חשבון עכשיו ותראה שלמעשה הם הביאו
9,600 שקלים. אם כל אחד הביא דרכון, אז 9,600 שקלים. אחשוורוש כמה הביא? 10,000. מכיוון שבשנת 13 למלכותו, הם שוב נותנים מאלף אדר, הם לא מחכים לאלף ניסן, זאת אומרת, הם הצליחו להביא 10,400 שקלים, לפני שהיה 10,000 שקלים, 10,400 כיכרות כסף, לפני שהאמן מביא 10,000 כיכרות כסף. למה הם מביאים לפניו? כי הם התחילו מאלף אדר. ומכיוון שהם התחילו מאלף אדר, הקדימו שקליהם לשקליו. אז הוא בא, הקליפה באה ואומרת, אנחנו נדיבים. אומרו לו, עם ישראל יותר נדיב ממך. עם ישראל יותר, הוא עושה חשבון מדויק, הקדימו שקליהם לשקליו. ממש דברי פי חכם חן, וזה בדיוק מה שהזכרנו מקודם בשם הרב, זיכרונו לברכה, שהרב אומר שהחידוש הגדול של השקלים זה שנותנים את זה בחום, מהלב, גם כשהם לא צריכים, גם כשהמקדש כבר עדיין לא עובד, אין קורבנות. אף על פי כן, הם נותנים, לא נותנים, אומרת הגמרא, נתנו דרכונות, נתנו פי ארבע. הם הבינו שהחיסרון היה שהבית נעצר בגלל שהם היו בחסרון כוח, בעייפות, בבחייה, בחוסר חשק. בגלל זה נעצרה הבנייה. אז הם אמרו, אם ככה, אם זה מה שגורם את הקלקול, אנחנו ניתן ביתר כוח, ביתר חשק, ביתר שמחה, ביתר התלהבות, ביתר חיות. אז הם נתנו ביתר חיות, ביתר שמחה, ביתר התלהבות. זה הדבר שבסופו של דבר הקדימו שקליהם לשקליו. אז הם הביאו 10,400 כיכרות כסף לפני שהוא הביא את העשרת שלהם, 10,000 שלו, וניצחו אותו. זה נקרא, הקדימו שקליהם לשקליו. לכן אנחנו עד היום מזדרזים ומביאים את מחצית השקל שלנו לפני י"ג אדר, כי גם בימינו יש המנים. וגם בימינו האמנים האלה, את כל הכסף שיש להם, הם משקיעים בשביל להשמיד, להרוג ולאבד את היהודים. זה הזוי הדבר הזה. אבל כל אחד יודע שאיראן זאת מדינה שיש שם הפגנות כל הזמן על כך שאין להם מה לאכול. אנשים אין להם את השירותים המינימליים. זה לא משנה. הם משקיעים את הכסף שלהם בפיתוח תוכנית גרעין באיראן, רבים עם כל העולם, לא אכפת להם, מסתבכים כלכלית עם כל העולם, לא אכפת להם, לא יכולים למכור את הנפש שלהם, לא אכפת להם. בשביל מה הם עושים את כל זה? בשביל שיהיה להם את האפשרות למחוק, איך אמרו, לשטח את תל אביב. המן. מה הדרך, איך אנחנו יכולים להילחם בקליפה הזאת? בזה שהאדם נותן מחצית השקל. היה תמה משה, איך יכול להיות החצי שקל הזה, זה מה שיפתור את הבעיה? זה מה שיפתור את הבעיה? אמר לו השם, כן, כזה ייתנו. ייתנו את זה בשמחה ובהתלהבות, ינצחו אותם. יהי רצון שיהיה גם בימינו, אמן ואמן. כמה זה זכר למחצית השקל? לפני שבאתי לשיעור, הלכתי לבדוק כמה עולה היום כסף. אז יש לי בשורה טובה בשבילכם. מחיר הכסף ירד פלאים. מחיר הכסף היום זה 15 דולר לאונקייה. אונקייה זה 31 גרם וחצי. אז זה בערך 5 דולר ל-10 גרם. אנחנו היום מחשבים מחצית השקל כ-10 גרם כסף טהור. תעשו חשבון, כמה זה? 5 כפול 3.6 עם מע"מ. דיברתי עם אחי הרב יוסף, הוא אומר לי, בוא נסגור על 20 שקל. זה כולל מע"מ. למה כולל מע"מ? תמיד הרב היה מסביר. יש במשנה מסכת שקלים כתוב, שכשאדם היה נותן מחצית השקל, אז למי נותן את זה? הוא לא הולך לירושלים. אם נגיד הוא גר בצפת,
נותן מחצית השקל בצפת. תחשבו לכם, בצפת יש לכם 20,000 אנשים. 20,000 כפול 10 גרם, כמה זה? איזה סק הוא צריך לסחוב? אז מה הוא עושה? הוא הולך פורט את הכסף הזה למטבעות של זהב. יהיה לו יותר קל לסחוב. אותו גזבר שלוקח את זה במשלוח לירושלים. כן? בשביל לפרוט הוא משלם, יש עמלת בנק, נכון? מכיוון, כתוב בגמרא בירושלמי, אמר רבי מאיר, זה ייתנו. הרי למעשה הכסף צריך להגיע למקדש בסוף. אם מהכסף שלך יורידו את העמלות של הבנקאים, בסוף יגיע לירושלים פחות, נכון? לכן כל מי שהיה תורם מחצית השקל היה מוסיף כלבון. מה זה כלבון? משהו קל. משהו קל, את העמלה הקטנה, כדי שבסופו של דבר, אחרי כל הוצאות המשלוח והדרך, זה יגיע לירושלים הסכום השלם, כזה ייתנו. אז לכן הרב אומר, צריך להסיף גם את המעם, את כל העמלות מסביב. אלא מה צריך לזכור שזה, אז כמה זה יוצא? בקיצור, אמרנו 20 שקל. 20 שקל זה המחיר היום. מי צריך לתת? אז יש בזה הרבה דיונים. יש דיון אחד אומר, כתוב כל העובר על הפיקודים, מבין 20 שנה ומעלה, ייתן מחצית השקל. מה אתה בכלל שואל? כתוב מפורש. מבין 20 שנה ומעלה. אבל אומר הרמב"ן על התורה, מכיוון שמחצית השקל זה מחפר על נפשות עם ישראל, יש לזה סגולה גדולה. זה לא סגולה שכתובה זה סגולה כתובה בתורה. אז היו נותנים גם על עוברים. בגמרא כתוב, הכל חייבים לתת מחצית השקל, משנה, כהנים לוויים וישראלים, וגרים ועבדים משוחרים, אבל מהדין, קטנים פטורים, נשים פטורות. אף על פי כן כתוב, אם נתנו מקבלים מהם. למה מקבלים מהם? כיוון שנותנים את זה מהלב. כן? ולא עוד, אלא אמרנו מקודם, שהם הוסיפו. מה זה הוסיפו? אמרנו שבזמן בזמן שכשעלו ישראל מן הגולה, היו שוקלים דרכונות, שזה פי ארבע. חזרו לשקול סלעים, שזה חצי. חזרו לשקול טבעין, שזה בדיוק. כן? איך? הכתוב, העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט. איך אתה מוסיף? אז אומרת הגמרא, המשנה אומרת, אף על פי כן, יד כולם שווה. זאת אומרת, גם העשיר וגם העני כולם נותנים דרכונות. או גם העשיר וגם העני נותנים סלעים. או גם העשיר וגם העני נותנים טבעים, זאת אומרת, מחצית השקל. פחות מזה אי אפשר. אתה לא אומר גם העני וגם העשיר יתנו רבע שקל, זה לא. אבל גם העני וגם העשיר יכולים להחליט שאנחנו עכשיו מעלים את התקרה וזה יהיה סלעים, או שזה יהיה 2 שקלים. אפשר. למה? כיוון שיש צורך מיוחד, התגייסות מיוחדת לצורך הקמת המשכן, המקדש השני, אז זה מותר. אז מותר להוסיף, כי זה כפרת נפש. ולכן כתוב, כל העובר גם על עוברים היו נותנים. היום שזה 20 שקל זה כלום, תעשו חשבון מה זה היה פעם, כמה, זה היה, כמה ערך זה היה גדול. גם יש מחלוקת, הרמב״ם כותב בפירוש המשניות, שכבר מגיל 13 צריך לתת. ויש מפרשים אומרים, כך מביא הברטנורה והרמה מביא, שרק מגיל 20 צריך לתת. שוב, המחלוקת היא תלויה בשאלה, האם אנחנו עושים בדיוק כמו שהיה אז, כשתרמו את התרומה לאדנים, או אנחנו תורמים את זה בצורה אחרת. לפי המשנה, משמע שזה לא כמו בדיוק כמו שהיה אז. הראיה. כתוב, כל העובר על הפיקודים. המשנה אמרה שגם כהנים צריכים לתת. הכהנים לא היו עוברים על הפיקודים. הם נפקדו במניין לפני עצמו. אף על פי כן אומרת המשנה, שכהנים היו נותנים, רק לא היו ממשכנים אותם, לא היו לוקחים משכנתה. אבל כהנים גם היו נותנים. למה כהנים היו נותנים את זה? וכתוב, כיוון שהם עברו בים סוף, וניצלו,
אז בגלל זה הם צריכים לשלם. מה זה קשור לים סוף? אבל זה בדיוק מה שאמרנו. הכסף הזה, מחצית השקל, זה פלא. זה פלא הכסף הזה. זה כולה מחצית השקל, והיא מגינה יותר מכפרות שעושים בערב כיפור. היא הצילה את ישראל כשהם עברו בים סוף, שהמים להם חומה ולא יפלו עליהם המים. היא הצילה את עם ישראל מהגזרה של המן הרשע. היא מצילה את עם ישראל לדורי דורות. אספר לכם סיפור. פעם אחת, פגשתי איזה עשיר אחד, בדיוק היה פרשת שקלים. ואמרתי, תסביר לי מה זה שקלים? הסברתי לו מה שאמרתי לכם עכשיו. מה זה הערך של שקלים ומה מטבע של אש וכל זה. אומר לי, תגיד לי, כמה זה יוצא לשלם על 600 אלף אנשים כל אחד מחצית שקל? אמרתי לו, זה סכום מכובד. יוצא לך 100 כיכרות כסף. אומר, כמה? עשיתי לו חשבון, כמה זה יוצא, מוציא פנקס צ'קים מהכיס, אומר, אני רוצה לשלם את זה. אמרתי לו, כתוב, העשיר לא ירבה והדל לא ימית. מה, אתה חושב שחסר הקדוש ברוך הוא כסף, שהוא צריך את הכסף שלך? הקדוש ברוך הוא רוצה שכל עם ישראל, כל אחד יוציא מכיסו מחצית השקל. לא שזה גביר אחד ייתן לכולם. בדיוק על זה נאמר, העשיר לירבה והדל לא ימית. אתה רוצה לתרום? בוא, קח את הכסף שלך, בוא נעשה קמפיין, נעשה, נארגן, וכל המ... יעלה לך כפול, אבל לפחות כל אחד ייתן. אז כל אחד יהיה שייך. למה צריך שכל אחד יהיה שייך באמת? מה הסוד? איך זה מחפר? מה באמת העניין? איך זה באמת, ולא יהיה בהם נגף לפקוד אותם? זה דבר מאוד מעניין. כשסופרים בני אדם, זה בדרך כלל סימן לא טוב. כך היה כשספרו את היהודים בשואה, במחנות. כל אחד קיבל, במקום שם, נתנו לו מספר. כשמוכרים עבדים, איך מוכרים אותם? בודקים את השרירים שלהם, בודקים את הכוח שלהם. כך בודקים עבדים. סופרים אותם. כמה זה כוח עבדה? אבל בן, מי שהוא אוהב את הבן שלו לפי כמות השרירים שלו, לפי הגובה שלו אתה אוהב אותו, לפי המשקל שלו אתה אוהב אותו. אתה אוהב אותה כמו הבן שלך. אומר הקדוש ברוך הוא, בית המקדש זה הבית שלי. שמחתי ואומרים לי, בית השם נלך, זה בית השם. אני רוצה שאתם תהיו בבית שלי כמו בנים. כל אחד שם יד. כל אחד שותף. אני רוצה אתכם שותפים בבית שלי כמו בנים. בבית, עשיר, אני, יש כמה אחים, כולם שותפים כלים. כולם מנקים את הבית, כולם שדרים את הבית. זאת אומרת, אני רוצה שכל אחד מכם ירגיש כמו בן בית. אם אדם הוא בן בית בביתו של הקדוש ברוך הוא, שותף בעבודת המקדש, אם אתה בן, בן זה יחס אחר. בן זה נושא אבון ועובר על פשע. בן יש לו אמון, בן אפילו חלילה אם הוא חטא, הוא בן. איך כתוב בגמרא? אף על פי שחטאו, בנים הם. זרע מרעים, בנים משחיתים, אף פי שחטאו, הם בנים. כך אומר רבי מאיר. וזה המעלה של עם ישראל, וזה מה שמתגלה במחצית השקל. וזאת מתנה שאין כדוגמתה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו. ואנחנו צריכים לדעת שזה לא מוותרים. נקרא לכם את לשון הרמב״ם, בלכות שקלים. מצוות עשה מן התורה ייתן כל איש מישראל מחצית השקל בכל שנה ושנה, אפילו אני. המתפרנס מן הצדקה, חייב, תגיד מה זה שווה, הוא לוקח מפה, מעביר לפה, מה זה עשינו? מה עשינו בזה?
חייב, ושואל מאחרים, או מוכר כסות של כתפם, מוכר את המעיל שלו, ונותן מחצית השקל כסף, שנאמר העשיר להרבה והדל לא ימית, אפילו דל שייתן, אפילו דל, תן, ואינו נותנה בפעמים רבות, היום מעט ולמחר מעט, אלא נותנו כולו כאחת בפעם אחת. למה? כי זה מעלה פלא של מחצית השקל. מעלה פלא, הגמרא אומרת שאנשים היו חוסכים, חוסכים, היה להם קופה, וחוסכים. כל יום עושים מטבע, עד שמגיע אחד בידיו, והם מתחילים להביא את השקלים לירושלים, לבית המקדש, שולחים אותם לבית המקדש בירושלים. יש שאלה מעניינת באמת, מופיע במשנה, מה הדין אם הסתם שם מטבעות, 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 מגיע אחד באדר, פותח את הקופה, מסתבר שיש לו לא מחצית השקל, שלו שקל שלם. האם את הכל צריך לתת, או רק חצי שקל? זה מחלוקת בית שמאי ובית הלל. הלכה, הוא כיוון למחצית השקל. והולכים אחר דעתו. הוא לא התכוון שיהיה שקל, הוא טעה בחשבון. יש גם כן שאלה מעניינת, הרב מביא אותה, משם קונטרס היחיאלי. הוא אומר, מה הדין אם אדם אמר, זה מחצית השקל. אז כתוב במסכת סופרים, שכשייתן אדם צדקה, לא ייתן למחצית השקל, אלא יגיד, זכר למחצית השקל. זה זכר, כן? וגם כשהוא נותן את הצדקה, לא יגיד זה לשם כופר. אלא זה זכר למחצית השקל. מה הדין אם אדם אמר מחצית השקל? אז כותב שולחן ערוך יורדע, סימן רש נונחת, כתוב ברמה, אל יאמר אדם, עשה לזה להקדש, אלא לצדקה. ומכל מקום אם אמר להקדש, סתם, כוונתו לצדקה לעניים. כן? ולכן, אנחנו לא לוקחים את הכסף הזה להקדש. אבל אם אדם אמר זה להקדש, אין לו תקנה להתול ממנו, וצריך חרטה. מה זה חרטה? עושים לו אתרת נדרים. כמו שעושים אתרת נדרים לבן אדם, אומרים לו, אתה עכשיו תעשה אתרה על מה שלקחת, אמרת להקדש. תגיד, אני מצטער, לא התכוונתי, לא, נעשה לך, נגיד לך, מותר לך, מותר לך, מחול לך, מחול לך. את ה... כמו שעוקרים נדר למפרע, עוקרים את, את, ה, את ההקדש למפרע. אפשר לעקור הקדש למפרע. נשאלים על זה, זה הדרך לעשות. או, אם לא עושים את זה, צריך לקחת את הכסף הזה, ולקחת אותו לים המלח, כאילו לאבד אותו. אסור לך להחזיק כסף כזה ביד, זה כסף של הקדש, איך אתה מחזיק אותו ביד? אני לא יכול להגיד, אני אעשה קופה, פעם מישהו בא לרב, אני זוכר, אמר לו, הרב, אנחנו נעשה כסף, נאסוף את אנשים מחצית השקל, נשים את זה בקופה, הכל לבית המקדש. אמר לו, חכה, חכה, חכה. אין רשות דבר כזה לעשות. אמר, למה? מעורר את האנשים, התלהבות במטבע של אש וזה. אמר, מה אתה דואג? אם יהיה בית מקדש, ייקח בערך 5 דקות, אולי יהיה תרומות להקים את בית המקדש מזהב. מה, חסר כסף לעם ישראל? להקים את בית המקדש? מצופה זהב אפשר לעשות אותו. אנחנו נזהרים, לא מקדישים כסף לבית המקדש עד הרגע שיגיע שעתו, כדי שחלילה לא יהיה מעילה אפילו בפסיק אחד קטן. לכן אנחנו אומרים היום זכר, ואם אדם אמר זכר, ואמר אפילו מחצית השקל, אנחנו יודעים שהכוונה שלו זכר מחצית השקל, והולכים אחר דעתו, שיהיה פיו וליבו שווים. ולכן הדבר הזה הוא לא הופך להיות הקדש. אבל כתחילה צריך להיזהר בדבר הזה. עוד אומרת המשנה, אם יבוא נוכרי וייתן מחצית השקל, האם מותר לקחת ממנו או אסור לקחת ממנו? אז כתוב שמותר לקחת מנוכרים נדרים ונדבות. אבל דבר שהוא חטאות והאשמות
וקורבנות אחרים, עולות וזה, לא לוקחים מהם, שנאמר, לא לכם ולנו לבנות בית אלוקנו. כך מפורש על ידי עזרא, וכך גם נקבע ההלכה, כן? שמותר לקחת מהם נדרים ונדבות, אבל לא אסור לקחת מהם את הכסף לאדנים, או בדרך שאנחנו רואים אותו עכשיו. מה היו עושים במחצית השקל במקדש? אמרנו שממחצית שקל אתה יכול לקנות קורבן תמיד. אז אנשי צפת לבד כבר יכולים לחצות את כל הקורבנות התמיד של בית המקדש, עם המוספים ועם הנסחים ועם עם הכל. מה היו עושים מהכסף הזה? הגמרא אומרת שעיקר הכסף שהיה ניתן למחצית השקל, היה ניתן לקורבנות שנעשים בקודש הקודשים או בקודש. הקטורת ולחם הפנים. כמה היו משלמים על זה? הגמרא אומרת, היה שני משפחות שהיו מומחים באפיית לחם הפנים, בית גרמו, היו בקיאים במעשה לחם הפנים, ולא רצו ללמד. שלחו חכמים והביאו אומנים מאלכסנדריה של מצרים, והיו יהודים לאפות כמותם, אבל לא היו יהודים לרדות כמותם. שהללו מסיקים מבחוץ ואופים מבחוץ, והללו מסיקים מבפנים ואופים מבפנים. הללו פיתה מתאפשת, הללו אין פיתה מתאפשת. אומרת הגמרא, אמרו החכמים לאלה שהגיעו ממצרים, תחזרו הביתה, ניקח את אלה של בית גרמו. אמרו להם בית גרמו, עכשיו חביבי אתה רוצה, תשלם כפול. כל יום נותנים 12 מנה, והיום 24 מנה. מה זה 24 מנה? 24 מנה זה 100 שקלים. 24 מנה, כמה זה? 2,400 שקלים בכל פעם שהיו עושים לחם הפנים. הבנתם את איפה, על איפה הולך הכסף? לשם הכסף. זה דבר היה גם כן לקטורת. כן? אמרו להם חכמים, מה ראיתם שלא ללמד? אמרו להם, יודעים היו של בית אבא שבית המקדש עתיד להיחרב. ושמה ילמד אדם שאינו הגון. וילך ויעבוד עבודת כוכבים בכך. ועל דבר זה היו מזכירים אותם לשבח, שמעולם לא נמצאה פתניקייה ביד בניהם. שלא יאמרו, מלחם הפנים הם נהנים. לקיים מה שנאמר, והייתם נקיים מאשר מישראל. אותו דבר נאמר על בית תבדינס שהיו מומחים בקטורת, ומעולם לא יצאה קלה מבוסמת מבתיהם. מתחתנת אישה עם בית תבדינס, אומר לה גברת, את בוסם לא שמה. אומרת, למה אני לא שמה בוסם? שלא יגידו שלקחנו משהו מהסממנים של הקטורת, את מתחתנת איתנו, לא מתבשמת, לא שמה שום, לא אפטר שב, לא כלום. כלום. ועל זה היו מזכירים אותם לשבח, שהם היו מומחים, גם כן פה הגמרא אומרת, היו 2,400 שקלים כל יום, היו משלמים עליהם על הקטורת, על מה שהיו מקטירים כל פעם בבית המקדש. מה עושים עם מחצית השקל? לאיפה זה הולך? אז מביא כף החיים בסימן תף רשצה לגדלת, כמו שהיה בעבר, שהיו שולחים את הכסף הזה לארץ ישראל, גם עכשיו היו שולחים את זה מכל מקום בעולם למען יישוב ירושלים, למען יישוב ארץ ישראל, למען לימוד תורה בירושלים. ובאמת יש כתוב בגמרא דבר מעניין. היו שולחים בהתחלה את כל מחצית השקל מארץ ישראל לירושלים. אבל מחצית השקל של אלה שנמצאים עבר הירדן המזרחי, לא היו מספיקים להגיע לפני פסח. אז מה היו עושים? היה מגיע המשלוח הראשון, שמים אותו בתוך ארון גדול, נכנסים גזברים של בית המקדש, בלי תפילין, בלי שעון, בלי כיסים, בלי חפתים, שאף אחד לא יחשוד בהם שהם לקחו איזה מטבע אחד ממחצית השקל.
נכנסים פנימה, לוקחים כמות של כסף שצריכים אותה בשביל קורבנות מפסח ועד עצרת, עד שבועות. עד שבועות היה מגיע כל המחצית השקל של עמון, של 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 עבר הירדן המזרחי, איפה שנמצאים עמון ומואב, היהודים שנמצאים בעמון ובמואב ובאזורים האלה. את הכסף הזה היו משתמשים בו עד סוכות. לפני סוכות היה מגיע הכסף שמגיע מכל התרומות שאספו בבבל. הוא היה מגיע לבית המקדש, ומסוכות ועד פסח היו משתמשים בכסף שהגיע מבבל. יותר מזה, אם יש איזה עיר ששלחה את הכסף, הוא נמצא בדרך, נגיד שלחו מצפת להגיע לירושלים, כן? ובדרך בא שודד לקח את הכסף. ממי הוא שדד? מי משלם? תושבי צפת או הגזבר של המקדש? למי זה שייך בדרך? כשהכסף בדרך, למי הוא שייך? אומרת הגמרא שכשהיו לוקחים מהקופה המרכזית בבית המקדש את הכסף, היו לוקחים ואומרים, אנחנו לוקחים על חשבון כל מה שיגיע מתושבי ארץ ישראל. באותה השעה זה כבר הופך להיות שייך למקדש. עד אז זה באחריות המשלחים. אותו דבר בערב שבועות, כשהיו לוקחים מהקופה המרכזית, אומרים, אנחנו לוקחים את זה עכשיו, ועל דעת כל מה שמגיע עכשיו מהמון ומואב, מהיהודים של המון ומואב. אז אם נשדד משהו בדרך, זה על חשבון ההקדש. אותו דבר לפני סוכות, הם אומרים, אנחנו כעת אוספים מהקופה על דעת כל מה שנשלח בדרך. אז כל מה שבדרך כבר נחשב ככסף לבית המקדש, אם נגנב, נגנב בבית המקדש. לפני כן, אם נגנב, נגנב מהמשלחים. אני מספר את זה כדי לחבר אתכם קצת, שתרגישו את את העבודה, איך הייתה העבודה בבית המקדש, איך אנחנו קוראים בסדר העבודה ביום הכיפורים, נכון? למה אנחנו קוראים בסדר העבודה ביום הכיפורים? כתוב, מבחינת נשלמה פרים שפתנו. אז כתוב במשנה ברורה שאנחנו לומדים, למה אנחנו לומדים כתב לוחות שקלים? כדי שתרגישו את הטעם של המקדש, את הטעם של היהודים, איך הם היו נותנים, איך הם היו עוסקים בזה. הרי רק להזכיר, הרב תמיד היום אומר, שכאשר הגיע המן לקחת את מרדכי ולקרוא לפניו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו, אז זה היה מוצאי יום טוב ראשון של פסח, ליל חול המועד הראשון, שזה ערב זמן הקרבת קורבן מנחת העומר. באותה שעה כתוב בא המן ורואה את מרדכי יושב עם התלמידים ולומד איתם הלכות עומר, איך לוקחים קומץ צהורים ואיך מנפים אותו ואיך קולים אותו ואיך תוכנים אותו ואיך מקריבים אותו, כל ההלכות. טוב, המן נצטבה על ידי אחשוורוש, לך הסקן למרדכי יהודי יושב בשער המלך, כן? הולך המן, יש לו ציווי מאחשוורוש, הוא הסתבך. הולך מחפש, רואה את מרדכי, מתקרב. אף אחד לא יודע מה היה בארמון המלכות, אף אחד לא שמע מה שקרה. מרדכי רואה את המן מתקרב, מה הוא יעשה? ממשיך ללמד את כולם הלכות עומר. המן מתקרב, מקשיב, שומע מה מרדכי מלמד. אומר לו למרדכי, מה אתה מלמד? אומר, הלכות עומר, מה זה הלכות עומר? מסביר לו, שעורים, אחד שעורים וכו'. אומר לו המן, בא קומץ שעורים שלכם ודחה 10,000 כיכר כסף שלי. אז כבר דיברנו מקודם ואמרנו שבימן מרדכי ואסתר בטלה העבודה בבית המקדש, נכון? משנת אחת, משנה הראשונה לאחשוורוש, הוא ביטל את העבודה. אחרי 4 שנים שהייתה עבודה בזמן קורש, אחשוורוש ביטל. כך כתוב בספר עזרא. אז מה אתה מלמד אותם הלכות כמו שאתה אומר? אין עומר עכשיו. נגמר, אחשוורוש ביטל.
אומר מרדכי, אז מה אחשוורוש ביטל? ומשלמה פרים שפתנו. אומר לו המן למרדכי, קומץ השעורים שלכם לא על האמת. אין קורבן, אומר. זה לא קומץ שעורים, תגיד, מאלה קומץ שעורים, הקמת במקדש, דחה 10,000. זה לא קומץ שעורים שהגדרת במקדש, זה קומץ שעורים שלמדת בשושן. קומץ שעורים שלמדת בשושן, שהוא רק ונשלמה פערים שפתנו על קומץ השעורים שהיו מקריבים במקדש, הוא דחה את 10,000 יקר כסף שלכם. אז אנחנו עכשיו לומדים הלכות שקלים בירושלים. אתם מבינים מה זה? זה לא שושן, זה ירושלים. אתה יושב פה עכשיו, לומד הלכות שקלים בירושלים. איזה כיף. אה? למה עד 9? אפשר לפני. שיעור, זהו. זה שאתה רק עוסק בהלכות האלה, זה כל כך מאיר בשמיים. הרי איך זה, איך, איך זה, איך זה דחה? זה מה שאומר רבי נתן אייבשיץ ביערות דבש, הוא אומר, עצם העובדה שהם לא מבטרים, לא רק שלא מבטרים, הם מקריבים, משלמים את השקלים שלהם, למרות ש... תגיד, אני לא פתור גם, לא עובדים עם בית המקדש, חשבו ראש ביטל את העבודה, שלום, אני לא שולח יותר מחצית השקל, בטח לא פי ארבע. אבל הוא אומר, לא, הם, למרות זה, שלחו פי ארבע. שלחו פי ארבע? זה דחה את כל ההמנים האלה. ועד היום אנחנו עושים את זה. טוב, יש לנו עוד כמה דקות. אנחנו, יש לנו עוד שבועיים וחצי פורים. אז כמה הלכות מעניינות, כן? יש שאלה. האם אדם צריך לתת מעשר מהמשלוח מנות שהוא מקבל? תגידו, מי, איפה? לא שמענו, לא ראינו. אה? עשרה אחוז בקבוק יין. האם אדם צריך לתת מעשר? מעשר כמו מעשר כספים, לא הכוונה מעשר. כאשר למהדרין, נתנו לך, אתה למעשר. אז הייתי בשוט משני הלכות, הוא אומר, לא ראינו מעולם מי שנותן מעשר ממשלוח מנות. ולמה? יש כנראה, הטעם כנראה, לא נתנו לך את זה כי אין לך. זה מתנות לאביונים, זה משהו אחר. נתנו לך את זה, ושיהיה לך נחמד, שיהיה לך שמח, שתשתמש בזה בסעודה. יש הרי שתי דעות. יש דעה שאומרת, מנות הלוי אומר, שנותנים לך משלוח מנות, שיהיה אחווה ואחווה, שלום ורעות, המן רק לוקח. עם ישראל רק נותן. עשיו לוקח, יעקב נותן. נכון? ככה זה. אז אנחנו נותנים, במאור פנים, אורה, ונותנים בשמחה, בששון, נותנים. אז מכיוון שנותנים לך את זה לצורך מסוים, לא נותנים לך את זה בשביל שיהיה לך חיסכון בבנק, תעשה משכנתה, לא בשביל זה נתנו לך, נתנו לך את זה שתשתמש. בין אם זה לפי הפירוש של תרומת הדשן, שאומר שזה כדי שיהיה לך לסעודה, ובין אם זה לפי הפירוש של מנות הלוי, כדי להרבות אהבה ואחווה שלו, יש לזה ייעוד. כשהכסף ניתן לך לייעוד מסוים, אתה לא נותן ממנו מעשר כספים. אבל כסף שניתן לך סתם, אז אתה עושה ממנו מעשר כספים. לך כתוב שאדם התחתן, מי שעדו התחתן, שיזדרז. הנה ההלכה של החתונה. אדם מקבל מתנות לחתונה. מתנה שהיא מתנה יהודית. סבא וסבתא נתנו לך כסף לקנות מקרר. אז הם נתנו לך מתנה יהודית. מזה אתה לא צריך להפריש מעשרות. קיבלת סתם צ'ק, תעשה איתו מה שאתה רוצה, מזה אתה נותן מעשר. נותנים לך משהו יהודי, אל תיתן לנו מעשר, משהו, שואלים אותי לפעמים, חייל בצבא מקבל תשלום. האם צריך לתת מזה מעשר או לא? אז תלוי.
אם הכסף הזה נועד לנסיעות, או נועד שתקנה לך, אני יודע מה, מה שחסר לך לצורך החיילות שלך, אז אין אוכל, תקנה לך מצופים. אתה לא צריך. אם הוא ניתן שיהיה לך כסף חופשי, אתה עושה איתו מה שאתה רוצה, תן מזה מעשר. אז לכן, לא נותנים מעשר כספים ממשלוח מנות. יש שאלה, למה לא מברכים על משלוח מנות כמו שמברכים על מקרא מגילה? על מקרא מגילה אתה מברך, ברוך אתה שקי שם אתה וציוונו, נכון? על מקרא מגילה, מצווה. למרות שזה דרבנן, אתה מברך על מקרא מגילה, נכון? אני רואה את חנוכה, אתה מברך, נכון? למה אתה מברך על משלוח מנות? ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, השקי שם, משלוח מנות, תת מנות לאביונים. מכוונים בלילה, למה מכוונים? תברך. למה אתה מכוון בלילה, מכוון על בשחיינו? יש לזה תשובה, כתב אותו בשו"ת צרי דיה, שאומר כמה סיבות, אבל פעם שמעתי מאבא, מהרב תשובה על זה, הוא אומר, תחשוב רגע על מתנות העליונים. אדם בא למישהו, נותן לו מתנות העליונים. הוא נותן לו משלוח מנות. מה זה נותן לו משלוח מנות? אתה נותן לו את זה, כדי לומר לו, אני אוהב אותך. במיוחד אם זה מישהו שסתם הסתכסכת איתו, בכלל יש לך את ההזדמנות, תשחרר עכשיו. תגיד לו, אני אוהב אותך, אחי, כך, אתה שולח לו משלוח מנות, האונייה. אז אם אתה נותן לו את זה, מהלב, איך אמר הרב, מטבע של אש, הוא קיבל את זה בשמחה, בהתלהבות. הנה, עשית מעבר ואחווה שלא נדירות. אבל אם אתה מצמח חביבי, אני עושה את זה כי יש מצווה. אתה עושה עליי מצוות, אתה עושה עליי? אתה מרוויח עליי, אתה רוצה לקחת מצווה, אתה לא אוהב אותי באמת, אתה עושה עליי מצוות. תודה רבה, קח את המנה שלך לך. לכן אנחנו לא מברכים. כי אם אתה מברך את עיקר האהבה והאחווה שלום ורעות, פספסת. זאת אומרת, נכון בדרך כלל גדול המצווה ועושה מי שלא מצווה ועושה. אבל במצווה צדקה, אתה לא אומר לו, אני עושה לך קופה, אני אקח כסף, אני ארווחתי לך מצווה. כך כי אני אוהב אותך, כך אתה מאיר לו, כי זאת מצווה צדקה, לתת לזה במאור פנים. אז אם אתה מברך, זה לא מאור פנים, אתה כאילו עושה עליו קופה. זה מה ששמעתי פעם מהרב, וזה הייתי עכשיו, שריד יש כותב את זה גם, כן הוא כותב כמה תירוצים, וזה אחד מהם, מכיוון שבאופן הזה, זה לא נראה מהלב, זה נקרא כמו שהוא עושה חיוב. כן? יש שאלה, כמה זה מתנות לאביונים? אני זוכר שהרב תמיד היה אומר, מתנות לאביונים, מנה פלאפל עם בקבוק קולה. למה? מאיפה המקור? אז כתב את זה בשערי תשובה. מביא את החידה ומחזיק ברכה בשם הרב זרע יעקב. צריך שייתן שיעור שיקנה ג' ביצים. מה זה ג' ביצים? ביצה זה שתי כזיתות, זאת אומרת משהו כמו 50 גרם. ג' ביצים זה 150 גרם, נכון? 150 גרם, כמה זה היום? זה פיטה גדולה, זה פיטה. או לפה. 150 גרם, זה לא פיטה קטנה, יש לחמניות קטנות של 100 גרם. יש לחמניות של 150 גרם. לפחות 150 גרם. אבל מישהו אוכל, אתה אוכל לחמניה רכה? מי אוכל לחמניה רכה? אתה פותח אותה, שם עגבנייה, מלפפון, זיתים, משהו. למה זה? אומר ש... הגמרא אומרת, לגבי ראשית הגז, ראשית גז צונחה תיתן לו, אומרת הגמרא בחולין, שיהיה בו כדי נתינה. אתה לא יכול לקחת שערה אחת מהכבש, אתה אומר לו, קודם הכהן, ראשית גז, נכון? קח שערה לך. מה זה קח שערה לך? הבאת אותי לפה, התרחת אותי לפה, אתה נותן לי שערה? אומרת הגמרא, כדי שיהיה כדי נתינה. מה כדי נתינה? שאפשר לעשות ממנו בגד קטן, אומרת הגמרא, חמש סלעים,
של שערות, זה נקרא כדי נתינה. אז הוא אומר מכאן, המחזיק ברכה, אחידה, תן, התורה אומרת, מתנות, תן משהו ששווה נתינה, מה אתה נותן לו? פרוסה אחת, זה לא סוגר לו חור אחד בשן. תן לו לאכול כמו בן אדם. אומר, מה זה כדי לאכול כמו בן אדם? מה? מינימום של סעודה. מינימום של סעודה זה מנה פלאפל וטיפה שתייה. זה מינימום של סעודה, כמה זה עולה היום? לא יודע. תלוי איפה אתה קונה. ובאמת, הטוב יותר, לתת מחיר הסעודה שאתה אוכל. כך כותב הרמב״ם. טוב לאדם להרבות במתנות לאביונים מלהרבות בסעודתו. ומשלוח מנות לרעים. אפילו יותר ממה שאתה עושה משלוח מנות. כמה יש לך במשלוח מנות? כמה שוקולד שמת? כמה עוגות שמת? כמה יין שמת? כמה שווה משלוח מנות? יותר מזה, תיתן לעני. כמה שווה הסעודה שלך? יותר מזה, תן לעני. שאין שמחה גדולה מופוארה, אלא לשמח לב עניים, יתומים ואלמנות וגרים. ודומה לשכינה. כשאדם נותן מתנות אביונים, זה דומה לשכינה. שנאמר להחיות רוח שפלים ולהשיב לב נדכאים. זה לשון הרמב"ם. אז אנחנו אומרים, המינימום של משלוח, של מתנות אביונים, זה כדי נתינה. זאת אומרת, כדי ארוחה בסיסית, מינימלית. אחרת זה לא נקרא נתינה. שהתורה, שהמגילה אמרה מתנות לאביונים, מתנה זה דבר שמכבד בן אדם, לא דבר שמבזה בן אדם. מינימום 20 שקל. מינימום 20, 25 שקל. ובאמת, יותר מהסעודה שלך, ויותר מהמשלוח מנות היותר יפה שאתה שלחת. זה מה שצריך לעשות. עוד הלכה אחת, דיברנו על משלוח מנות, סעודה. יש באדמור מצאנז, כותב בשו"ת דברי יציב, מביא את דברי רש"י. אני זוכר שהרב היה מביא את זה כל פעם. כתוב שאדם עושה סעודה בפורים. כל יום עושה סעודה. כל יום אתה אוכל ארוחת בוקר. מה ישנה ארוחת בוקר שאתה עושה ביום רגיל, לבין ארוחה שאתה עושה בפורים? איך זה הופך להיות סעודת פורים? במה זה השתנה? מה, אם אדם אכל בשר, אם אדם אכל סעודת פורים עם גבינה ויין, לא יצא ידי חובה? יצא ידי חובה. במה מתבטא סעודת פורים? אז רש"י מביא, כתוב, בימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור, משפחה ומשפחה, אומר רש"י, מתאספים יחד ואוכלים ושותים יחד, וכך קיבלו עליהם שימי הפורים לא יעברו. זאת אומרת, רש"י אומר, מה זה נקרא סעודת פורים? לא שאתה אוכל לבד, שאתה משפחה ומשפחה, אתה מביא את כל ה... זה נקרא סעודת פורים. יושבים יחד, שרים יחד לקדוש ברוך הוא, מודים יחד לקדוש ברוך הוא, כתוב שגם כן לובשים בגדים מיוחדים של שבת, יש כאלה שמאדרים להתחפש, וכך גם מביא בסדר היום, ויקבץ כל אנשי ביתו וחבריו על שולחן אחד, כדרך המסיבה שמתאספים הרבה לעשות סעודה, ומתוך כך מתרבה השמחה. אבל כשאדם יושב בחידי וגלמוד, אי אפשר לשמוח כראוי. זאת אומרת, עיקר המצווה שאנחנו עושים במצוות סעודת פורים, שאדם אוכל ושמח ומביא אנשים אחרים ומשמח אותם, וזה החיוב. ואני אומר את הדברים האלה כי הרב עליו השלום היה מהדר תמיד לשמח אנשים בפורים. מי שהיה בבית של הרב בפורים יודע שהיה שם צפוף. מעין מה שהיה במקדש, עומדים צפופים, יש את החברים המוכים, עוד לא היה. אבל אתה אומר, איך נכנסים פה כל כך הרבה אנשים? כן ירבו בזאת השם יתברך. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יברך את כל עם ישראל, שיהיה להם אורה ושמחה וששון ויקר, וישלח רפואה שלמה ליעקב ישראל מאיר בן רות, החייל שנפצע היום בדריסה, ושהקדוש ברוך הוא יקום נקמת כל מי שפוגע בחיילי צהל, וכל מי שפוגע בשערה אחת מישראל, ושהשיעור יהיה גם עילוי נשמת יצחק בן אסתר לבית בן וליד, שהקדוש ברוך הוא בתוך כל שאר עם ישראל תהיה נשמתו צורה בגן עדן,
רבי חניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה וידיר. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדורו.